שלום, ערב טוב לכולם. בפתח הדברים אני מבקש לברך את פרופסור שלו היקרה, ואני שמח להיות שותף בפרויקט האדיר הזה של ספר גבריאלה שלו, עיונים בתורת החוזה. פגשתי את גבריאלה לראשונה לפני כ-20 שנה, שככה במהלך הדוקטורט הגעתי לכאן לקריה האקדמית אונו, כמתרגל בקורס בדיני חוזים שאותו לימדה גבריאלה, פרופסור שלו. ומיד הוקסמתי מהאופן שבו היא התייחסה לכל אחד מהמתרגלים ולעוזרי ההוראה בקורס, כאילו אנחנו מנוסים כמוה וכאילו אנחנו מכירים את דיני החוזים כמוה, שווים בין שווים. קראנו בפרשת השבוע לפני כמה שבועות על יוסף, שהתורה מכנה אותו בכמה מקומות בכינוי איש מצליח, ורש"י מבאר על שהיה מצליח אחרים. זאת אומרת, זה לא רק שהוא היה איש המצליח, אלא הוא גרם לכל מי שבסביבה שלו שהם יצליחו. ואני חושב שזו גבי, זו פרופסור גבריאלה שלו, ואני חושב שרבים מהתלמידים והעמיתים וכל מי שעבד לצידה הוא בוודאי מסכים לדברים האלה. וגם היום, בתור דיקן הפקולטה, אני זוכה לעצותיה הטובות של גבריאלה. בפתיחת הספר כתבו האורחים כך: דיני החוזים בישראל למין ראשיתם טבועים בחותמה האישי של גבריאלה שלו. ובאמת, גבריאלה כתבה את הספרים המרכזיים ועשרות מאמרים שדרכם למדנו את דיני החוזים, וכמובן גם היום הספרים האלה מלווים את הקורס שאני מלמד בדיני חוזים. וכחוקר ומרצה בדיני חוזים, אני כל פעם נפעם מחדש לראות את האופן הבהיר שבו גבריאלה מנתחת סוגיות מורכבות, תוך הסבר של כל השיקולים השונים להכרעה, וכמובן תוך הבעת עמדה אידיאולוגית ברורה. פרופסור שלו מדגישה בכתביה כי עיקרון חופש החוזים הוא החשוב ביותר בדיני החוזים, עיקרון שקובע את החופש להתקשר בחוזה ולעצב את תוכנו, וגם את החופש שלא להתקשר בחוזה. והמשנה האידיאולוגית של פרופסור שלו באה לידי ביטוי בהתייחסות שלה לדוקטרינות רבות בתוך דיני החוזים, מהכניסה אל תוך הארמון של דיני החוזים וה יכולת של הצדדים להסכים כי הם לא רוצים ליצור קשר משפטי, דרך צמצום החבות הטרום חוזית, ואם זה חובת הגילוי ותום לב במסע ומתן, פרשנות חוזים, ועד הקריאה ליצוק תוכן מצמצם למונח תקנת הציבור סוס הפרא, וההתראה שלה על שחיקתו ההולכת ונמשכת של עיקרון חופש החוזים כשם של מאמר שהיא כתבה בכתב העת של הפקולטה שלנו, קריאת המשפט. ולגבי האידיאולוגיה הזו של פרופסור שלו, אני מבקש להעיר שתי הערות. אחת, האידיאולוגיה הזו, הנאו-פורמליסטית, היא מקבלת ביטוי מחודש בשנים האחרונות עם ההתפתחויות הטכנולוגיות. ההתפתחויות הטכנולוגיות משפיעות על כל ענפי המשפט וגם על דיני החוזים, ואנחנו עוסקים היום במחקר בתחום דיני החוזים בשאלות כמו האם הסכם שנעשה בקוד של מחשב או על ידי בינה מלאכותית, האם הוא מקיים את דרישות דיני החוזים ליצור חוזה, ועוד כל מיני שאלות מהסוג הזה. ומסתבר שההסדרה המשפטית של ההתפתחויות הטכנולוגיות היא דורשת מאיתנו לחזור הרבה פעמים אל מושכלות היסוד של ענפי המשפט, ובדיוק כאן אני מוצא את הכתיבה של גבריאלה שלו רלוונטית מתמיד, ורוצה לומר, יש כתיבה שתישאר רלוונטית תמיד, וזוהי הכתיבה של פרופסור שלו בתחום דיני החוזים. דבר שני, פרופסור שלו השפיע רבות על הדין הנוהג, ובפסקי דין רבים יישמו בתי המשפט את הרעיונות שלה ואת הפירושים שלה לדיני החוזים.
אבל לצד זה, העמדה האידיאולוגית שלה יצאה לא פעם, שמענו את זה קודם, כנגד הגישה הרווחת בבית המשפט העליון, ובספר הנוכחי עומד על כך השופט ברק במאמר שלו על הזכות החוקתית ודיני החוזים. יחד עם זאת, מרגש לראות את הכבוד ההדדי ואת הערכה ואת החברות שמלווה את המחלוקת האידיאולוגית הזאת, מחלוקת לשם שמיים, כדברי המשנה במסכת אבות. בימים האלה אנחנו עדים להתפרצות, לצערנו, עדים להתפרצות של מחלוקת קשה בחברה הישראלית, על רקע הרפורמה המשפטית המוצעת על ידי הממשלה, ואני מבקש לנצל את הבמה הזאת ולקרוא לשיח. שיח מתוך כבוד הדדי, פתיחות והרבה הרבה רצון טוב. הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו, שמורכבת מחברי סגל ומסטודנטים מכל חלקי החברה בישראל, יכולה ומוכנה ללוות את השיח הזה, ואני אציין שכבר במסגרת הפקולטה יצאנו בסדרת מפגשים של מומחי משפט מעולם האקדמיה ומהפרקטיקה, כדי לקדם את השיח, ללמוד, להבין וללבן את הסוגיות שעל סדר היום. מי שמכיר את דיני החוזים, אז הוא בטח מודע להתפתחות ההיסטורית, שבעוד שדיני החוזים הקלאסיים יצאו מתוך נקודת מבט, שצדדים שמנהלים מסע ומתן הם מתחרים, ואולי אפילו לוחמים, אז דיני החוזים המודרניים משקפים גישה שונה, גישה שצדדים לחוזה הם שותפים, שפועלים בתום לב להגשים מיזם וחזון משותף, וברוח הזו אני חושב שנכון לפעול גם בעת הזאת. לסיום, תודה רבה פרופסור שלו גבי על כל מה שהלחלת לנו לאורך השנים, על התרומה שלך לחברה הישראלית, באקדמיה, בפעילות הציבורית, ובעזרת השם שנמשיך ללוות אותך ולצעוד יחד עוד הרבה שנים. תודה רבה.